דרשות שוויון! שוויון זכויות! שוויון מלא! ולא פחות! די! נמאס! תשימו את הענף! די! נמאס! תשימו את הענף! שוטר במשטרת קנדה העיר שבכדי להישאר בטוחות ולא להפוך לקורבנות על אנשים להימנע מלהתלבש כמו שרמוטות. משפט שכזה שנאמר בכנס רשמי של משטרת קנדה מתאר מצב עקום ורחב הרבה יותר בחברה העולמית. נורא נורא נוח להאשים את הנשים, טוב, היא התלבשה ככה, אז אין פלא שאנסו. זה הרבה יותר נוח מלהתמודד עם העניין שיש לנו תרבות אונס בחברה. כלומר, להסתכל לתוך עצמנו זה הרבה יותר קשה מאשר לשים אצבע מאשימה על משהו שרחוק מאיתנו. 90% ממקרי אונס במדינת ישראל מבוצעים על ידי אנשים שהנפגעת או הנפגע מכירים. כלומר, ברור לנו שזה לא פונקציה של לבוש, שזה לא פונקציה של דברים כאלה. זאת פשוט אמת עובדתית. נלחמות להשלטות, יוצאות לרחובות. לא, לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה לא. איזה חלק מהנו לא החלטת לפה. אונס הוא לא מעשה מיני. הוא מעשה של כוח, הוא מעשה של אלימות. הקשר המיני הוא מאוד מאוד עקיף, הוא סוג של אמצעי, המטרה היא כוח, המטרה היא שליטה, יש כאן אקט של אלימות, זה בכלל לא נוגע לסקס.